ערב טוב. כמעט שבועיים מראש חודש אלול, ואנחנו מתקרבים לקראת ראש השנה. ברוך השם, כולם פה משתדלים לעשות סליחות, לקבוע עיתים לתורה, להרבות בזכויות לקראת יום הדין. צריך לזכור שהעיקר זה לעשות תשובה. כמו שדיברנו, תשובה זה דבר שמחייב. חכמים אומרים בסוף יומה לרבנו הקדוש, לרבי יהודה הנשיא, אומרים לו: מנקה לשווים ואינו מנקה לשאינם שווים. אם אדם שב בתשובה, הקדוש ברוך הוא מנקה אותו, חפר לו. עיקר הימים האלו זה לעשות תשובה. איך עושים תשובה? אז ברבנו יונה כתוב שלושה עיקרים של עיקרי התשובה: וידוי, חרטה, קבלה לעתיד. הרמב״ם שיטתו קצת שונה. הרמב״ם בפרק א' הלכה א' בלכות תשובה כותב שהעיקר זה הוידוי, וידוי פה. קצת מתוודא, אומר: חטאתי, עוויתי, פשעתי, כן לזה, תודה רבה. אנחנו ברוך השם עושים וידוי, אומרים וידוי, למעשה גם בסליחות עצמם וגם בתפילות שחרית ומנחה. וצריך לזכור שאדם שעושה וידוי מקיים מצוות עשה דאורייתא, והתוודו את עוונם ואת עוון אבותם. זאת אומרת, כל השנה כולה שאדם עושה וידוי, גם לפני קריאת שמע של המיטה, אתה מקיים דאורייתא, מקיים מצוות עשה מהתורה ממש. מרן החידה, יש לו ספר שנקרא מדבר קדמות, למערכות בהלכה והגדה לפי סדר א' ב'. הוא כותב שם במערכת וידוי דברים מבהילים, מבהילים ונשגבים מאוד במעלת האומר וידוי בכוונה ובדמה ובתשובה. הוא מביא שם מהזוהר והרבנו הארי שנעשה האדם בריאה חדשה. הוידוי זה כמו פרמוט, שהיום פרמט את המחשב חדש. הוידוי עושה את האדם חדש, כאילו מחליפים לו את הנשמה, כאילו ממש בריאה חדשה, הוא אומר. והוא מרגיש דבקות וקרבה לשם יתברך, כך הוא אומר, וזוכה שמחברים לו אבונותיו ומחפשים אבונותיו, ורב קבסני מאבוני, ומנקים את נשמתו, וזוכה הנשמה שלו לקבל אור עצום מהעולמות העליונים. וידוי שאדם עושה יום יום. אז התשובה, זה העבודה המרכזית בימים האלה, לעשות תשובה, להגיע לראש שנה מוכן. שעשינו תשובה, סליחות אומרים, תורה לומדים, צוות עושים, מקיימים. עיקר הימים האלה זה התשובה. רבי זושא מהניפולי, אחיו של רבי אלימלך מניזנסק, אחיו הקטן, היה אומר: אני תשובה לא יודע לעשות. כך הוא היה אומר, רבי זושא, אני תשובה לא יודע לעשות, ואני גם לא יודע מה זה תשובה. אני רק יודע דבר אחד, תשובה זה ראשי תיבות, כך הוא היה אומר: תף תמים תהיה עם השם אלוקיך. תמימות עם הקדוש ברוך הוא, אמונה פשוטה, לא לשאול שאלות, לא לחקור חקירות, דברים לא מסתדרים לך בחיים, בעבודה, בבית, בפרנסה, לא שואל שאלות, תמים תהיה עם השם אלוקיך. יש בעיות, לא הולך לחוזים בכוכבים, או לפחים בקפה, או למסתכלים בקלפים, או כל מיני מבולבלים ומדומיינים בדור שלנו, שולחים ומשלמים להם כספים, מוציאים עליהם כספים סתם, להבל ולריק. כמו שהגמרא אומרת, בפסחים קופי בית עמוד בית, מניין שלא ישאל בקלדיים, קלדיים זה אנשים שמבינים באסטרולוגיה, שנאמר, תמים תהיה עם השם אלוקיך. מה הפירוש? לא הולך, עשה תשובה. תמים תהיה עם השם אלוקיך. תמימות, תמימות, זה לא להיות טמבל.
אנשים חושבים, תמים זה לא להבין כלום. לא, חס וחלילה. תמים זה תמים, תהיה עם השם אלוקיך. אם השם עשה לך משהו, הוא אומר רש"י, תתאמן במה שעשה לך. תקבל אותו באהבה. תקבל אותו בשמחה. כל מה שעובר עליך. זה היה אומר, תף של תשובה זה תמים תהיה. שין, שיביתי השם נגדי תמיד. תזכור תמיד, השם נמצא איתך. תמיד רואה אותך. שיביתי השם נגדי תמיד. וו, ואהבת לרעך כמוך. אי אפשר לעשות תשובה בלי לאהוב כל יהודי מעם ישראל. ואהבת לרעך כמוך. המהר"ל מפראג אומר שעיקר הדין ביום ראש השנה זה העניינים של בן אדם לחברו. שמעתם דיבור מפחיד של המהר"ל מפראג. עיקר הדין בראש השנה, ימים נוראים, זה העניינים של בן אדם לחברו. ואהבת לרעך כמוך. אהבת לרעך כמוך זה קודם כל מתחיל בבית. אשתך, מילדים, לאהוב אותם, לכבד אותם, להעריך אותם, לפרגן להם, לעזור להם, מה שאתה יכול, לתת להם תשומת לב, לדבר על ליבם, לעודד אותם, לשמח אותם, להאיר פנים לאישה, לילדים. כמה אישה טורחת, עובדת, או איזה... מה, ואני לא עובד? אמר לי אחד במודיעין, מה, אני לא עובד? עובד יותר ממנה. אתה עובד יותר ממנה. אתה נגזר עליך, כי יש לך הרבה עבירות אתה. אתה צריך לעבוד יותר קשה ממנה. תכבד אותה, תאהב אותה. תאיר לפנים. סנהדרין עין וו עמוד ב'. אומרת הגמרא, אדם צריך לכבד את אשתו כגופו, לאהבה כגופו ולכבדה יותר מגופו. כבד אותה יותר מגופו. אתה קונה חליפה לראש השנה, נכון? כמה עלתה לך? 1,000 שקל. לבריאות. אשתך? 2,000 שקל. הרב, מאיפה יש לי כסף? 1,000 שקל יש לך כסף. מה ששלך, שלך. אתה דואג לעצמך טוב, אתה? אשתך מה? לא מגיע לה? אין, תקני. תדעו לכם, מה שאדם מוציא על אשתו, חוזר לו בחזרה. חוזר בחזרה, הוא לא יפסיד שקל. הוא יראה רק ברכה בזה. כי ברגע שהשמחה בבית, האישה שמחה בבית, כל עשיית הדשמיא, כל הברכה, פורצת אליך לבית. ולא יקפיד, לא יעשה קפדות. כאלה בעלים. נכון? לא יעשה קפדות, יש כאלה מקפידים. למה ככה, למה עשית ככה, ואהבת לך כמוך. לחשוב טוב על כל יהודי, כמו שאמר מיכאל עכשיו. לחשוב טוב על כל יהודי. גם זה שתפס לך את החנייה, גם זה שחתך אותך בכביש, גם זה שניתק לך את הטלפון בפרצוף, גם זה שעשה לך, זה עבודה, זה לא קל. אומר, זה, אומר הביזו שם מפולי, זה התשובה. ב' תף אמרנו, תמים, שין שיביתי השם. ואהבת לך כמוך, ב' בכל דרכיך דעהו, והוא ישר אורחותיך. מה זה בכל דרכיך? יש סימן שלם על המשפט הזה, שאמר שלמה המלך. סימן רש למד א'. סימן הזה אומר מרן, כל מעשיך אל השם שמיים. אתה אוכל, שם שמיים. אתה ישן, שם שמיים. אתה מטייל, שמיים. למה זה חשוב? למה זה חלק מהתשובה של רבי זושא מניפולי? כי ברגע שאתה אוכל, אתה יודע שזה עבודת השם. אתה חושב על הקדוש ברוך הוא, זה הופך להיות עבודת השם. ברגע שאתה ישן, מה אני ישן שלי כוח בבוקר לקום לסליחות, לבוא לשיעור תורה אחר הצהריים, בערב, אז גם השינה שלך הופך להיות עבודת השם. כל מה שאתה עושה, בכל דרכיך, מה זה דרכיך? דרכיך? בענייני הרשות, בחפצים שלך, בצרכים שלך. בכל דרכיך, בדברים שלך, באכילה, בשתייה, בדברים האלה, דעהו, תדע את הקדוש ברוך הוא. והוא ישר רוחותיך. היי, אות איי, של תשובה, עצנה לכת עם אלוקיך. מה זה עצנה לכת עם אלוקיך? תלך הכל ותעשה בצניעות, מעצנה לכת. אל תפרסם את המעשים שלך, הכל בצניעות, גם צניעות, צניעות ממש, גם צניעות, צניעות בדיבור, גם צניעות במעשים, וגם להסתיר את המעשים שלך. ועת צנועים, חוכמה. יושב לומד, עושה איזה מצווה בסתר, יצא הרבה אומר לך, תשמע, תספר וזה, אתה חייב להוציא את זה החוצה, חייב לספר, חייב שידעו. זה עבודה, זה לא קל. זה אמר, תשובה. זה עיקרי התשובה, ככה היה אומר רבי זו של מניפולי. הוא אמר, אני לא יודע לעשות תשובה. הלוואי ונעשה את התשובה שלו, כן? תמים תהיה, שיביתי השם, ואהבת הלוואי, ונזכה לעשות את התשובה הזאת. אז לכן אני אומר, אנחנו עכשיו נמצאים בכמעט 20 יום פחות לראש השנה.
היום זה יום פטירת רבי יוסף חיים, הבן איש חי קדוש, זכותו תגן עלינו, אמן. הבן איש חי אומר משל יפה, אומר רבי יוסף חיים, פעם אחת האריה מלך החיות היה עצבני, עצבנו אותו החיות, אמר אני צריך לעשות פה סדר, אמר אני הולך עכשיו להעניש פה את כולם, לטרוף פה את כולם, סלק את כולם פה מהיר. החיות מסכנות, נפל עליהם פחד ואימה, ומה נעשה עכשיו? אריה מלך החיות קורא, זה מסוכן. אמרו מה נעשה, מה נעשה? תקסו את צעמו, נדבר עם השואל. אמרו, השואל הוא הפיקח שבחיות, נדבר איתו, נראה מה יעשה, יצאת לנו איזה עצה טובה. באו לשואל, אמר להם, אל תדאגו, הכל יהיה בסדר, אל תדאגו, מה אתה... לא, אני אגיד לכם. אמר להם, המלך אוהב לשמוע משלי שואלים. אני, יש לי 300 משלי שואלים. אני אבוא למלך, אני אספר לו סיפורים, משלים יפים, הכל יהיה בסדר, אל תדאג, אל דאגה, סירו דאגה מלבכם. טוב, מתי קבענו? אחר ב-8 בבוקר, יוצאים לדרך, לארמון של המלך. 8 בבוקר, כל החיות של היער מתייצבות, נפגשות עם השועל, ויוצאים לדרך, להגיע למלך החיות לאריה. אומר רבי נשחי הקדוש, הם הולכים בדרך קילומטר, אחר קילומטר, תום השועל קופה במקום, התחיל לראות, נועה, מה קרה? יאללה, תמשיך, מאוחר. הוא כועס, הוא עצבני. הוא אומר, שכחתי 100 משלים. שכחתי 100 משלים. אמרו לו, טוב, לא נורא, יש לך עוד 200, אמרת 300, יאללה, הכל בסדר. קדימה, צא לדרך. ממשיכים, הולכים בדרך, אחרי קילומטר עוד הפעם. השועל עוצר. לא, מה קרה עכשיו? רועד, כולו רועד, מפחד. מה קרה? הוא אומר, שכחתי עוד 200, עוד 100. עוד 100 שכחת, אוי ואבוי, מה יהיה? טוב, אמרת, יש לך 300, אז נותרו לך עוד 100. אל תדאג, 100, אתה גם יכול לספר לו משלים יפים, הכל יהיה בסדר. אומר להם, יאללה, בוא נלך. הולכים, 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 מגיעים לפתח הארמון של מלך החיות של האריה. רואים אותו קופה במקום, וכולו רעידות בכל הגוף השועל הזה. אבל מה קרה עכשיו? נו, תיכנס. אומר, שכחתי גם את 100 האחרונים. וואי, התחילו החיות לצעוק, לבכות, להשתולל. אומר להם השועל, תראו, אין ברירה, כבר הגעתם לפה. 300 משלים, נשכחו ממני. יש רק דבר אחד, לצעוק, לבכות, להתחנן. אלא, תתחילו להתחנן לנפשכם. המלך, אנו מתחנים לנפשנו, מבקשים סליחה, מכילה, אבל לא נעשה את זה עוד הפעם. וזה. יצא המלך של החיות, יצא אריה, אמר להם, שרואים לכם, מחולים לכם, מותרים לכם. אומר רבי נשחי, חודש אלול, תחלק 3 חלקים. כל 10 ימים זה עבודה. אומר אחד, נרדם. 10 ימים עברו מהר. היום ליל י' ג' היום. כמעט שבועיים כבר אלול. מחר בערב כבר שבועיים. שבועיים של אלול כבר עברו. מה עשית? לא עשיתי, וואי, לא מוכן. איך אני אבוא למלך? עוד שבועיים יש פגישה עם המלך. והמלך פותח ספרי חיים, ספרי מתים, ספרי בינוניים. מה תגיד למלך? אם אתה בוא למלך? אבל לא נורא, יש עוד 200. תמשיך, יש עוד 20 יום. התקדם, התקדם, עובר עוד 10 ימים. הוא אומר, וואי, עברו כבר 20 יום, לא התכוננתי, לא עשיתי מה שצריך, לא עשיתי תשובה. בסוף הוא מגיע בערב ראש השנה, אומר רבי נשחי. הוא אומר, וואי, בנה, חבר אלול, עבר ככה אלול. חודש שלם פספסתי, אבל מתחת לידיים. מה עושים עכשיו? צועקים. צועקים, מתחננים על נפשנו, ריבונו של עולם, תמחל לנו, אבינו מלכנו. אין לנו מלך אלא אתה, מלכנו לכם עלינו. כותבנו בספר חיים טובים, זוכנו לחיים. למה אני אומר לכם את המשל הזה עכשיו? כי אנחנו עכשיו בליל י' ג', יש לנו עוד שבועיים. שננצל את השבועיים האלו בעזרת השם, אם ניצלנו עד עכשיו, עכשיו נראה לקדוש ברוך הוא שאנחנו עושים עוד הילוך יותר גבוה. עוד השתדלות, השתדלות על השתדלות, במסירות נפש, קרבה ממש. אלול זה לא פשוט, אלול זה מלחמה, זה עבודה קשה, זה מסירות נפש. זה לקום מוקדם, אתם בטח קמים ב-4:30, ב-3 אפילו. יש כאלה שקמים מוקדם מוקדם, הולכים, עושים תיקון חצות, עושים סליחות ותפילת שחרית, או מניין פועלים, והולכים לעבודה, יום שלם בעבודה, וחוזרים לבית, ובמנחה וערבית, ושיעורי תורה, שרחם. מסירות נפש אדירה, זה לא פשוט. אבל עכשיו, השבועיים האלה שנותרו לנו, אנחנו צריכים לדעת, הספירה לאחור התחילה. וזו ההזדמנות שלנו. כשלא נגיע לראש שנה, נגיד, לא עשינו כלום. לא תשובה, לא תפילה, לא צדקה. לא הספקנו כלום. נתחיל עכשיו לצעוק, ריבונו של עולם. גם זה טוב, אבל חכם עיניו בראשו. וזהו חכם, הרואה את הנולד.
עוד שבועיים יש לך, עכשיו תזדרז, עכשיו תתעורר. סימן תף קוף פי בית. אומרת הגמרא במסכת ברכות י' בית. כל השנה כולה, האדם אומר, האל הקדוש, מלך אוהב צדקה ומשפט. עשרת ימי תשובה, אדם אומר, המלך הקדוש, המלך המשפט. אומר רש"י, למה אומרים המלך הקדוש, המלך המשפט? לפי שבימים אלו, מראש השנה ועד יום הכיפורים, עשרת ימי תשובה, יושב הקדוש ברוך הוא על כיסא הדין ושופט ודן את העולם. כמו שהגמרא אומרת בראש השנה דף ט"ז, אומרת שמה הגמרא, שכל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון. אחד הפירושים בגמרא, כבני אמרה, כמו כבשים, שעוברים בעדר, ובעל העדר סופר אותם. מסמן את העשירי, עושה עליו איקס אדום. הכבש הזה לא יודע שעשו לו איקס אדום. אם הוא היה יודע, הוא היה רץ מהר לנהר, להתרחץ. שהאיקס הזה יעלה ממנו. בראש השנה, בסקירת עין אחת. המבין אל כל מעשיהם. הקדוש ברוך הוא עובר את כל באי עולם, מעביר אותם, אחד אחרי השני, ברגע, כל באי עולם. אתם יודעים מה זה? 7-8 מיליארד בני אדם שיש בעולם, וסקירת עין אחת. יום ראשון הגויים, יום שני עם ישראל, סקירת עין אחת. ודן ושופט את האדם, מה יהיה לו השנה? איך אנחנו אומרים בראש שנה, בתפילה? מי לחיים ומי למוות. איזו מדינה לחרב, איזו מדינה לשלום? תפרוץ מלחמה, לא תפרוץ מלחמה. יהיו פצועים, יהיו הרוגים חס וחלילה. לא תהיה מלחמה. הפרנסה של האדם, כמה האדם עושה השתדלות על הפרנסה שלו. כמה האדם עושה מסירות נפש על הפרנסה שלו. קם בבוקר, עובד, שעות נוספות. מה עושה האדם? מה האדם לא עושה בשביל הפרנסה שלו? פרנס. כמה אנשים השנה האחרונה איבדו את הפרנסה שלהם? איבדו. כמה אנשים עשירים שנהיו עניים? וגם ההפך. כמה עניים שהתעשרו? כמה אנשים שהקדוש ברוך הוא פתאום פתח להם פתח גדול, שער, נתן להם שפע גדול. הכל נגזר בראש שנה. מזונותיו של האדם קצובים לו בראש שנה עד ראש השנה. וזה מוסר השכל הגדול מאוד לכל אחד מאיתנו. כשנגיע לראש השנה נדע אנחנו עכשיו במשפט. המלך הקדוש, המלך המשפט. מה דינו של אדם שלא אמר המלך הקדוש? אומר השולחן ערוך בסימן תף קופי בית, אם נזכר תוך כדי דיבור, כמה זה תוך כדי דיבור? מחלוקת אחרונים. דעת התז בסימן רשבב, שיעור שלום עליך רבי ומורי. זה התז. אבל דעת רוב ככל האחרונים, שלום עליך רבי. רבי יוסף חיים, הבן איש חי, בפרשת בלק, שנה ראשונה, מביא רמז יפה, על הפסוק בשער לא יפתח פיו. אומר, בשער ראשי תיבות, בשיעור שלום עליך רבי, לא יפתח פיו. זה רמז יפה של הבן איש חי. אומר, אם נזכר תוך כדי דיבור, וזה הלכה, כמו הבן איש חי, שלום עליך רבי, ותיקן מיד, תוך כדי דיבור, כדיבור דמי. אבל אם עבר שיעור של תוך כדי דיבור, אפילו בשיעה, זה לא טוב. למה? כי זה כבר נחשב הפסק. ואז ממילא, בהמלך הקדוש, צריך לחזור לשלוש ראשונות. מתחילת 18, כי שלוש הברכות הראשונות, אומרת הגמרא בברכות למדלת, חן נפסק באור החיים קוף י' ב', בדחות תפילה, שוות כברכה אחת, והוא הדין במלך אוהב צדקה ומשפט. אמר מלך אוהב צדקה ומשפט נזכר תוך כדי דיבור, אמר המלך המשפט, תוך כדי דיבור, כדיבור דמי, מצוין, קצת איכות. אבל לא נזכר תוך כדי דיבור, כאן זה קצת שונה. דעת השולחן ערוך, דעת מרן, שיחזור להשיב השופטנו, תחיית הברכה. ואפילו הוא נמצא בסוף 18. עד יהיו לרצון עם רפי, ששם הוא מסיים את התפילה, ונזכר בכל התפילה באותו קטע, מהשיבה עד סוף 18 נזכר, חוזר להשיבה, לא חוזר לראש. אבל... אני מתרגל בהתחלה. זה לא חוכמה להגיד ככה. אני לא יוצא דופן, אני עד שאני תופס את זה, לפעמים לוקח לי כמה... תכף אני אתייחס למה שאמרת, מיכל. אמרת דבר חכם ונכון, תכף אני אתייחס לזה. עכשיו, אם אמר יהיו לרצון עם רפי, קיים עלן בסימן קוף חף ג' כל העומד לעקר, כעקור דמי. אתה עומד לעקור רגליך לומר עושה שלום, כאילו כבר עקרת רגליך. במקרה כזה, צריך לחזור לתחילת תמונה 18, רק מה? לראש, רק מה? אומר מרן, ויביע עומר חלק ב',
סימן ז', ח' וט', יש שם שלוש תשובות ארוכות, וגם בהליכות עולם פרשת ניצבים, שמכיוון שמידי מחלוקת לא יצאנו, לפלוקתה לא נפקינן, לא יצאנו מידי מחלוקת ראשונים, שדעת המורדכי והרוויה והרמה הביא אותם בשולחן האור, גם בקופיות ח' וגם בתפקוף פי ב', שאם אמר מלך אוהב צדקה משפט, לא צריך לחזור. נכון שהוא לא אמר המלך המשפט, אבל הוא אמר מלך אוהב צדקה ומשפט, הוא הזכיר גם מלך וגם משפט, לא צריך לחזור. והרבה ראשונים סוברים כדעתו של הרמה. ממילא אומר הרב, לא יצאנו מידי מחלוקת, לכן, אף על פי שדעת מרן השולחן ערוך שכאילו הוא לא אמר נכון, והוא לא התפלל, לא יצא ידי חובה, וכן צריך לחזור על התפילה, אבל סוף סוף לא יצאנו מידי מחלוקת. לכן אומר הרב, יחזור בתנאי של נדבה. כלומר, אם אני צריך לחזור להתפלל, כדעת השולחן ערוך, כדעת מרן, אני חוזר להתפלל, תפילתי זו חובה. אבל אם באמת אני לא צריך לחזור להתפלל, כי באמת יצאתי ידי חובה, כמו שפסק הרמה, התפילתי זאת תהיה תפילת נדבה. לא צריך לחדש בה שום דבר, אף על פי שבקוף זין, בשולחן ערוך, בלכות תפילת נדבה, כתוב שצריך לחדש. עצם זה שהוא חוזר זה חידוש. כך כתבו האחרונים. מרן זצ"ל מביא דבר מעניין מאוד, בשם הגאון מדיבירצית, בעל הבאר משה, שוט באר משה. הרב גדול מאוד בארצות הברית, אחיו של הרב בצל החוכמה. שניהם היו גאונים עצומים, זה רבי משה שטרן וזה רבי בצלאל שטרן. שניהם היו מחברי שוטים, מגדולי הפוסקים בדור, ממש. תלמידי חכמים עצומים היו. הוא הבאר משה כותב, שנראה לו שבהלכה הזאת, כך הוא אומר, גם האשכנזים צריכים לנהוג כדעת מרן השולחן ערוך. כך הוא אומר. כך הוא אומר. מה שאנחנו פה חוששים, חוזה בתנאי שדרה, כאן הוא אומר שגם אשכנזים צריכים לנהוג כדעת מרן השולחן ערוך. בפועל לא נוהגים ככה. הם נוהגים כמו הרמה, אנחנו נוהגים כמו מרן. אבל מכיוון שכמו שהסברנו מקודם, לא יצאנו מדי מחלוקת, אז חוזר בתנאי של נדבה. על כל פנים הלכה היא ככה. סיים 18 ולא אמר מלך המלך המשפט, חוזר בתנאי של נדבה. נזכר באמצע 18, חוזר להשיב השופטנו. עכשיו, למה באמת לפי השולחן ערוך, אם הוא אמר מלך או עד זקה משפט לא יצא ידי חובה? למה לפי הרמה, הוא אומר, הזכיר מלך, הזכיר מלכות, הזכיר משפט, הזכיר. למה לפי מרן לא יצא ידי חובה? ההסבר הוא, על פי דברי רש"י שאמרנו מקודם, מרן אומר, יש הבדל מהותי בין מלך אוהב צדקה ומשפט לבין המלך המשפט. כשאני אומר מלך אוהב צדקה ומשפט, פירושו שהקדוש ברוך הוא אוהב צדקה ומשפט, הקדוש ברוך הוא מלך, והוא אוהב צדקה ומשפט, הוא אוהב להנהיג את העולם שלו בצדקה ומשפט. זה מבטא את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בעולם. לעומת זאת, בעשרת ימי תשובה, המלך המשפט, בדיוק, המהות הוא משפט. עכשיו הוא מלך שיושב על כיסא הדין ודן ושופט את העולם. לכן אומר השולחן ערוך זה שני דברים, לכן אם אמר מלך או איזה כמה משפט, לא מועיל, לא יצא ידי חובה. כמו שאמרנו מקודם, באל הקדוש, המלך הקדוש, כשהוא חוזר, אין תנאי של נדבה. כי כאן אין מן דאמר שסובר שיצא, כמו במלך או איזה כמה משפט, הרמה סובר שיצא, מלך, באל הקדוש, אם אמר האלה, לא אמר המלך, לא לכולי עלמא לא יצא. אז חוזר על התפילה, חוזר לראש התפילה. עכשיו, אומר השולחן ערוך, לא חוזרים. כמו הרמה, לא חוזרים. למה? אמר מלך אוהב צדקה ומשפט. צד אחד. הזכיר מלך. עכשיו, במסופק, אומר מרן הבית יוסף, מה דינו של אדם מסופק? אדם שמסופק, סיים 18, שם הוא לא יודע. אמרתי המלך המשפט, אמרתי המלך הקדוש, לא זוכר. אנחנו יודעים, תוספות בברכות בסוגיה שלנו, י"ב עמוד ב' יפה מאוד, מביאים יפה מאוד בן ציון, מביאים ירושלמי. הירושלמי אומר, חזקה שמה שאדם למוד להזכיר, הוא מזכיר. כלומר, מה שאתה רגיל להזכיר, זה מה שאתה רגיל, זה מה שאתה תוציא מהפה. מסתמה, אם אתה מסופק, מסתבר מאוד שמה? שהלכת אחרי שגרת הלשון שלך, שטעית, לא אמרת מה שצריך, כי זה חידוש עכשיו להגיד המלך הקדוש או המלך המשפט. כן תולים לומר, מסתבר לומר שאתה אמרת האל הקדוש או מלך אוהב צדקה ומשפט, לכן דעת השולחן ערוך צריך לחזור. גם במסופק צריך לחזור על התפילה. רבי יוסף חיים הבן איש חי, הוא בזה פסק כמו הרמה, לא במסופק, בדין המלך הקדוש. הוא אומר, כיוון שאמר מלך אוהב צדקה ומשפט, ספק ברכות להקל. מרן עליו השלום בהליכות עולם, לא מסכים איתו. אומר, אין לנו דברי מרן השולחן ערוך, והרב מעריך הרבה בתשובה שאמרתי לכם ביבי עומר, להוכיח שלא אומרים סבל בתפילת 18. מביא תשובת הרשב"א, מביא זה מקור בירושלמי. יש בזה אריכות מאוד גדולה. יבי עומר שלוש תשובות, אחת אחרי השנייה, ממש כמו אנציקלופדיה למלך הקדוש, המלך המשפט, הוא עשה שם מרן זצ"ל, וביאר את הדברים באריכות בטוב טעם ודעת, להסביר שלא כדברי הבן איש חי.
לגבי שאר ההזכרות שאנחנו מזכירים בימים הללו, זוכרנו לחיים, תכף נסביר את ההלכות שקשורות אליהם, הם יותר קלות בדין שלהם מהמלך הקדוש שלהם, המלך המשפט, כיוון שזה לא מוזכר בגמרא, זה תקנת הגאונים. יש לנו עוד נידון לגבי שליח ציבור. מה קורה לאדם שליח ציבור בעשרת ימי תשובה שטעה? במקום לומר מלך אוהב מהמלך המשפט, אמר מלך אוהב זה כמשפט. או כל אומר האל הקדוש אמר המלך הקדוש. המלך הקדוש אמר האל הקדוש, כן, סליחה. הציבור לא תיקר. או הציבור היה עייף מהסליחות. רדום. כן, אתה צודק. בדרך כלל זה לא קורה, כי הציבור ערני, אבל יכול להיות, קורה. אם יש את ההלכה הזאת, היא כתובה ההלכה הזאת, זה קורה, כן. עכשיו, מה דינו? הבן איש חי אומר שבהמלך הקדוש יחזור לראש התפילה. כדין, היחיד, כמו שכתב השולחן ערוך לגבי יחיד, שלא אמר המלך הקדוש, שאמר האל הקדוש צריך לחזור לראש, כי שלוש הברכות הראשונות כברכה אחת חשיבה, הוא עדיין לגבי שליח ציבור. מרן חולק. מרן זצ"ל חולק, וסובר שכיוון שאמרו קדושה, אין עניין להטריח את הציבור שוב פעם להגיד קדושה, אבל קדושה נחשבת כאילו הפסק ועניין חדש. אז נכון שבאמת ברכת האל הקדוש היא משלושת הברכות הראשונות ושלושם חשובות כאחת, כמו שכתוב בגמרא בשולחן ערוך, אבל כאן זה שונה, כאן זה מקרה שונה, חריג, כמו שכבר ענו קדושה. ענו קדושה, אז זה נחשב הפסק, וגם יש באיזה טרחה לציבור. לכן אומר הרב עובדיה זצ"ל, חוזר לאתה קדוש, תחילת הברכה, אתה קדוש, שמע קדוש ברוך השם, המלך הקדוש. זו דעת מרן הרב עובדיה. איך? תחילת הלכה שלא לא זוכר, או טעה, כולם יחזרו. מי, החזן? לא, לא יחזור. כתב הגרשה זורבך שימשיך הלאה. לסמוך. כי יש בזה תחילת דציבורה, ובחזרה, יוצא בזה דחובה. זה לגבי תחילת דציבורה, הקל הגרשה זורבך וגם הרב אלישיב זצ"ל, הקל הוא שימשיך. זה בנוגע לאל הקדוש. המלך המשפט, שליח ציבור שטעה, צריך לתקן. אם לא תיקן, צריך להחזיר להשיב לשופטנו. כאן אין לנו איזושהי תקנה אחרת להגיד לו לעשות. כאן לא אמר, לא אמר, צריך להגיד להשיב לשופטנו. עכשיו, זוכרנו לחיים, מי חמוך, אב רחמן, וכתוב לחיים, ובספר חיים, הדברים הללו, אם סיים 18 ולא אמר אף אחד מהם, לא חוזר. והסיבה היא פשוטה. הדין שלהם לא מוזכר בתלמוד, אין לזה מקור בשס. זה תוספות בברכות י' ב', מביאים שזו היה תקנת הגאונים, שהוסיפו את התפילה הזאת ב-18, בימים הללו. בקשות. בקשות, נכון. מי חמוך זה לא בקשה, זה שבח. מי חמוך אב רחמן. כל השאר זה בקשות, נכון. אז הם תקנו את זה כבקשה שמתאימה לימים הללו. זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים. לכן, אם לא הזכיר, לא צריך לחזור על התפילה. רק מה? יש לו תקנה בשומע התפילה, לומר את זוכרנו לחיים. מי חמוך לא יכול לומר. למה? כי זה יחשב לו הפסק. למה זה יחשב לו הפסק? כי מי חמוך זה שבח. מי חמוך אב רחמן זוכר צורה ברחמים לחיים. זה שבח, זה לא בקשה. כיוון שזה שבח, בשומע התפילה אפשר להגיד דברי שבח. אפשר להגיד דברי בקשה. הרי מה זה שומע התפילה? שם הגמרא אומרת שאדם יכול לבקש צרכיו בשומע התפילה. עבודה זרה דף ח' עמוד ב', וכך פסק מרן בקוף י' ת'. אז אתה מבקש עכשיו דברים שאתה צריך. שבח, זה לא הזמן. הכתבו האחרונים, שאם יגיד דברי שבח בשומע התפילה, חשיב הפסק. עד כדי כך. זה נחשב כאילו הפסק בתפילה. לכן, מי חמוך לא יומר, זוכרנו יומר. עכשיו, מה קורה אם הוא כתוב לחיים בספר חיים? זה אחרי שומע התפילה, מה יעשה? אז ביהו לרצון, סיים את התפילה, שם היומה. ואז אמר שוב פעם, מי לרצון עם רפי. אחרי שהוא מסיים את האלוקי נצור, יאמר שם, זוכנו לחיים, יהיו לרצון עם רפי, ויסיים. למה? מכיוון שהוא עוד לא עקר, אף על פי שהוא עומד לעקור, כיוון שזה דברי בקשה, וזה לא מעקב, אז יכול לומר את זה שם, זה קל יותר. גם אנשים שמוסיפים כל מיני... נכון, בקשות, תחנונים, זה נקרא רגיל בתחנונים, מה שכתוב בשולחן ערוך. עכשיו, יש עוד כמה הוספות שאנחנו נוהגים בעשרת ימי תשובה להוסיף, כגון, עושה השלום במרומיו. רבנו ארי אומר שיש מלאך שהגימטריה של השלום זה השלום. והוא המלאך שרושם, שכותב למעלה בשמיים, את שם האדם בספר החיים. לכן הארי הקדוש כותב בשאר הכוונות שאדם צריך להקפיד לומר את העושה השלום ולכוון את השם של המלאך הזה, הוא כתוב בסידורים בסוגיים, תראו שם. האדם ששכח ואתה שכח יחזור. זה לא דברים שמוזכרים אפילו בגאונים, זה דברים מאוחרים יותר. רק מה? יש מחלוקת באחרונים, אחרוני זמננו,
באיפה, באיזה תפילות, באיזה קדישים, צריך לומר עושה השלום. דעת מרן הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, שצריך לומר את זה גם בקדישים. גם בקדיש תתקבל. דעת מרן הרב עובדיה, שלום. רק בתפילת 18 בסוף עושה שלום, אומר עושה השלום. יש כאלה שאומרים גם בקדיש תתקבל, זה לא דברים שמעכבים. אפשר לומר גם בקדיש תתקבל. שאר הקדישים לא מקפידים בזה ולא צריך לומר. עכשיו, בנוגע לשיר המעלות, ממעמקים קראתיך השם, זה עוד הוספה שמתחילים אותה ביום ראש השנה, בתפילת שחרית, בין השתבח ליוצר. תיקן הארי הקדוש לומר שיר המעלות על פי הקבלה. המגן אברהם, בסימן נון דלת, הביא דברי הארי. אתם יודעים שהמגן אברהם ראה את כתבי הארי זל. הוא מביא הרבה דברים בשם הכתבים. כתבים, שכתוב בסוף המגן אברהם כתבים, זה הארי הקדוש. רק לפעמים זה פרי עץ חיים. אז לא כל כך סומכים על זה, כי פרי עץ חיים זה כתבים מאוחרים יותר משאר התלמידים. בעיקר סומכים על דברי שמונה שערים, שאחד מהם זה שער הכוונות, ששם מוזכרים ומרוכזים כל דברי רבנו ארי, על פי כתבי היד של מערכו, רבי חיים ויטל, שהוא כתב בכתב ידו. שער הכתבים, פרי עץ חיים, חלק ממערכו, חלק משאר מקובלים, לא סומכים על זה כל כך, כמו שסומכים על שער הכוונות. עכשיו, בדרך כלל שהמגן אברהם מביא כתבים, זה או פרי עץ חיים, או שער הכוונות, או כתבי הארי הקדוש. מביא המגן אברהם את הארי זל, שאומר לומר בעשרת ימי תשובה שיר המעלות, ואומר וצריך עיון לכאורה דעה ואפסק. ריקה עם הלן שבין השתבח ליוצר אסור להפסיק. כותב הרמה, לצורך מצווה או צורכי ציבור, מותר להפסיק. נגיד, רוצים לפסוק צדקה לעניים, אפשר בין השתבח ליוצר. כאן אומר המגן אברהם, לכאורה לא מצאנו לזה מקור בראשונים או בתלמוד, אז למה שיהיה מותר להפסיק? והמגן אברהם באמת נשאר בצריך עיון. אנחנו הספרדים לא חוששים לספק של המגן אברהם. אנחנו הולכים כפי דברי המקובלים, הארי הקדוש, וכל רבותינו הספרדים, הרשש, רב חיים פלאג'י, הבן איש חי, הכף החיים, הרב עובדיה, כל חכמי הספרדים, כולם פסקו את המגן אברהם, את רבנו הארי הזה, כפשוטו, שזה לא חשיב הפסק. זה צורך, לפי הקבלה, צורך גדול לומר את זה, בין השתבח ליוצר, ואומרים, כדברי המקובלים. כן. נכון, האשכנזים, התימנים גם לא אומרים, האשכנזים מאוד מקפידים שלא לומר שמה, הם חוששים לספק, להפסק. גם התימנים, אתה אומר. אבל לכל פנים, אנחנו הספרדים ועדות המזרח, ידוע שבענייני תפילה אנחנו עושים הרבה כמו רבנו הארי. אז גם בזה עושים, נוהגים בזה כמו רבנו הארי, שאומרים שיר המעלות. עכשיו, טוב לכוון, שאומרים, ממעמקים קראתיך השם. אתם אומרים? הליטאים לא כולם אומרים. אצלנו לא אומרים. אולי רק הליטאים. הליטאים. ספרד אומרים. כי ספרד הם יותר קשורים לרבן, קרובים יותר לחסידות. אשכנז. לא אומרים, כן. עכשיו, בשיר המעלות צריך לכוון ממעמקים, עומק, עומק עין וו מם קוף, גימטריה גבורה. זה למתק את הגבורות בימי הדין. וכל יום בעשרת ימי התשובה שאומרים את זה, ממעמקים מכוון עומק, גימטריה גבורה. למתק את מידת הדין, תד הגבורה, כך אומר רבנו ארי. עוד דבר שמוסיפים בתפילה, השם הוא האלוקים. השם הוא האלוקים. אותו רעיון של המים, בדיוק. ממעמקים, מה שישר זה מים. מים, יפה, עומק מים, יפה. מים זה חסד, יפה. השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים פעמיים. גם זה, מה המקור שלו? רבנו ארי. רבנו ארי בשער הכוונות בדף צדי כותב, שצריך לומר בימים הללו, השם הוא האלוקים. השם זה הרחמים, מידת הרחמים. אלוקים זה מידת הדין. אנחנו מכוונים למתק את הדין בימים האלו, כיוון שזה מהדין. הקדוש ברוך הוא יושב ושופט ודן את העולם, מלך המשפט, המלך הקדוש, כמו שאמרנו, לכן צריך למתק את הדין. השם הוא אלוקים פעמיים מתפילת שחרית של ראש השנה. פעמיים צריך לומר את זה בעמידה לפני השם מלך. טוב לכוון שמה, כמו שאמרתי לכם מקודם, השם הוא אלוקים, לכוון למתק את מידת הדין ואת שם אלוקים. לכוון למתק את שם אלוקים בשם הוויה, שזה מידת הרחמים. הדברים הללו התקבלו בכל עם ישראל, מנהג פשוט, על פי דברי רבנו הארי, ואין פוצה פה ומצפצף. זה דברים מפורסמים, דברים ידועים. ברוך אתה אדוני, אלוהים מלך העולם, שהכל יהיה בדברו. אמן. להצלחה שלך, להצלחה של עם ישראל. יפה מאוד. עזק וברוך. אחרון אחרון חביב, אבינו מלכנו.
אבינו מלכנו אין לנו מלך אלא אתה, אבינו מלכנו מרחם עלינו, אבינו מלכנו חוננו ועננו, כל הנוסח שאנחנו אומרים. המקור של זה בגמרא, תענית חפי עמוד ב', במעשה המפורסם שהיה, שלא ירדו גשמים, הייתה בצורת, וירד רבי אליעזר הגדול, בן אורקנוס לפני התיבה, ואמר כפדלת רננות, זה התפילה המיוחדת שתקנו חז"ל ביום צום של תעניות לירידת גשמים לבצורת, ולא נענה. אומרת הגמרא, ירד רבי עקיבא לפני התיבה, אמר אבינו מלכנו, אבינו אתה, אבינו מלכנו מלכנו אתה, אבינו מלכנו מלכנו עלינו, ומיד התקדרו שמיים ואבים והתחיל לרדת גשם. אומרת הגמרא, גשמי רצון ברכה ודבר, היו העם מרננים. איך יכול להיות? זה... זה רב גדול יותר, הרב הזה, אה? זה גדול זה, אה? תראה איזה רב. הוא היום, רב, עזוב אותך, זה תראה זה, אמר שתי מילים. אתה? אז את הגמרא, כסבורינה, פני שזה גדול מזה, ולא רק, אלא רבי אליעזר הוא היה רבו של רבי עקיבא. כאילו גדול כוח התלמיד מכוח הרב. מה יצא בת קול ואמר להם? זה מעביר על מידותיו. וזהו, לא מעביר על מידות הרבי אליעזר בן אורקנוס, הוא היה מתלמידי בית שמאי. שמותי, פירוש אחד, שמאי, בית שמאי. היה תקיף. לא שלא היה לו ענווה. היה לו ענווה, אבל היה לנו ענווה שלו. אבל הדרך שלהם כמו שמאי, הייתה תקיף, היה... הופס את העניינים קצר, כמו שאומרים. אבל רבי עקיבא מתלמידי בית הלל. ענפתנין, נוחין וענפתנין היו, ולא עוד אל שום מקדימין, דברי בית שמאי, דברי בית הלל. אז ירד רבי עקיבא לפני התיבה, אמרו בשמיים, תראה, רבי אליעזר בן אורקנוס כבור סוד שאינו מאבד טיפה, אדם גדול בתורה, רבו של רבי עקיבא. אי אפשר לשער ולתאר את גדלותו של רבי אליעזר בן אורקנוס, שאכל חצץ, אכל אבנים וחול כדי לעסוק בתורה הקדושה. כמו שהוא בא פרקדי רבי אליעזר, זה שלא פרקדי רבי אליעזר, רבי אליעזר הגדול. אבל אחרי הכל, כדי לעורר את מידת הרחמים שירדו גשמים, צריך שיהיה אדם שמתנהג במידת הרחמים. אתה מוותר? מוותר לך. מכה, מידה כנגד מידה. אתה תקיף? לא טוב. רבי עקיבא היה ענפתן, היה מוכל על אלבונו. תראו רבי עקיבא לאיזה מדרגה הוא הגיע. אותו רבי עקיבא שהגמרא אומרת עליו בממתת בפסחים, שהיה תופס תלמיד חכם, אומר השכן הוא כחמור. פתאום היה נוח ועלוב, כי הוא למד בתלמידי בית הלל, וברוך השם עידן וריקח את עצמו, עידן את המידות שלו, ותראו למה זכה להגיע רבי עקיבא. בכמה משפטים קצרים אמר רבי מלכנו, כתב ארוחות חיים, אחד מגדולי הראשונים, העתיק אותו מרן הבית יוסף בתף קופי בית, שעל פי הגמרא הזאת ינהגו להגיד אבינו מלכנו. דעת הרמה שלא אומרים אבינו מלכנו בשבת. נכון? אשכנזים לא אומרים. אנחנו הספרדים, גם התימנים לא. אתם דומים הרבה לאשכנזים. ספרדים אומרים? אשכנזים דומים. אשכנזים דומים לכם. ספרדים אומרים ספרדים. אנחנו הספרדים, כדעת מרן הבית יוסף, אומרים אבינו מלכנו גם בשבת, שבת תשובה זה יוצא השנה רצוף, אז אנחנו אומרים, ורק מדלגים על לשון חטא ועוון, ולשון סליחה. שאלה יפה. שואל הרב התימני, שואל, אבל אין שאלה צרכים בשבת. אסור לבקש צרכיו, כמו שכתוב בירושלמי. נו, מה אתה מתרץ? שאלה יפה, אתה שואל. זה הזמן, הצרה. סרטם את תשובה. יפה. קודם כל כתוב שנוסח שהוא תופס קבוע, אפילו שלא רגיל לומר אותו כל יום, אז זה תופס קבוע של תפילה או ברכה קבועה שנגעו לומר אותה, מותר לומר אותה גם בשבת. ועוד, שאם לא עכשיו, אימתי. אז לכן אנחנו ספרדים נוהגים כדעת מרן הבית יוסף, שאומרים גם בשבת אבינו מלכנו, רק מדלגים, תסתכלו בסידורים, כבר ברוך השם הם כבר מודפסים בלי הדלגו על החטא, אבון וסליחה וחפרה, כי אסור לבקש סליחה ואסור לבקש חטא אבון. שבת תשובה. לא, ראש השנה עצמה, אם זה לא כבר בשבת. כן. אז מדלגים את הקטע, זה רק בשביל שבת. אה. אבל ראש השנה. לא, אם זה בשבת אנחנו לא אומרים. לא אומרים בכלל. אנחנו נוהגים לומר ומדלגים בקיצור. ראש השנה. פרשת השבוע, פרשת כי תבוא. כי תבוא אל הארץ. והיה כי תבוא. איך חוזרים בתשובה? הרבה אנשים הולכים להרצאות, לדרשות, שומעים הרבה הרבה תוכחות, הרבה פחדים, הרבה איומים, ספרי חיים, ספרי מתים, ספרי בינוניים,
זה נכון. זה נכון. השאלה היא, מה באמת העיקר? שאני חוזר בתשובה, שאני רוצה להתקרב לבורא עולם, אני צריך לחזור מיראה, מפחד, או בשמחה. דיברנו על זה שבוע שעבר בקצרה. אומר הישמח משה, האדמו"ר קדוש, יש לו ספר ישמח משה על התורה, והיה לשון שמחה, כי תבוא. אתה רצו לבוא בשערי תשובה, אל ארץ החיים, והתשובה, והיה לשון שמחה. אין דבר יותר גדול מהשמחה. היצר הרע, אומר רבי נתן ברסלב, מה עושה לאדם? איך שהוא מתחזק, איך שהוא מתעורר לתשובה, לא, אתה כולך עבירות אתה, כולך פגמים, כולך קלקולים, שחור משחור, אתה יכול לחזור בתשובה, אתה אין לך סיכוי. הרי גם אם תחזור בתשובה, גם תתחזק, הרי שבוע הבא מה לא תעשה עבירות, מה זהו, מהיום אין עבירות יותר, מה פתאום אתה תהיה צדיק, אתה תהיה בבסלי, אתה צדיק יסוד עולם, הרי בטוח שאתה תעשה עבירות. אז מה אתה חוזר בתשובה? למה הוא עושה את זה? להחליש את האדם, להחליש אותו. אתה יודע שאתה לא תשמור את הפה מלשון הרע, אז מה אתה לומד ללכות לשון הרע? תכף הוא מייאש את האדם, מכניס בו ייאוש. אתה יודע הרי שאתה לא תשמור על העיניים, אז מה אתה עכשיו משחק אותה? כאילו אתה שומר את העיניים. אתה אומר זהו, עכשיו אני מתחזק, אני לא מסתכל. מה זה ייתן? יומיים? עוד יומיים גם ככה אתה תסתכל. הצערה מנסה להחליש את האדם ומכניס לאדם מהירות, ומכניס לאדם עצבות. למה? אתה כולך ארוס, כולך מקולקל, אתה אין לך תקנה, אין לך תשובה, אין לך שום דבר. והיה לשון שמחה, היה אומר עבודת ישראל מקוזניץ, הוא היה אדמו"ר קדוש בזמנו של בעל שם טוב, הוא נתן הסכמה לליקוטי מוהר"ן. רבי יחיא ברסלב הלך אליו, קבל ממנו הסכמה. רבי ישראל מקוזניץ, זה ארץ סעיף אחת, יש סופר עבודת ישראל, על התורה ועל המועדים. מפחיד. היה קודש קודשים, מסוף העולם ועד סופו היה רואה דברים. הוא כותב, הוא אומר אדם שחזר בתשובה, אומר למה הוא דומה? אומר הוא דומה לחייל פצוע. אומר חייל בקרב, חס וחלילה נפצע. אז מה הוא צריך לעשות? מה הוא צריך עכשיו לעשות? להקים עכשיו ועדת חקירה? איך זה קרה? מה קרה? זה לא הזמן עכשיו. עכשיו צריך מהר לטפל בפצעים, מהר, כמה שיותר מהר, ולהמשיך הלאה את הקרב. להתקדם קדימה, לא חוזרים אחורה. אז הוא אומר אותו דבר, האדם שחוזר בתשובה, הוא פצוע. אומר עבודת ישראל מקוזניץ. פצוע, טפל מהר בפצעים, וידוי תשובה אחרתה, קבלה לעתיד, טיפלת, להמשיך הלאה. אל תתעכב, אל תסתכל על העבר שלך. היצרה, הוא אומר, אל תסתכל מה עשית, איזה עבירות עשית, כולך עבירות, אכלת לא כשר, בעלת נידות, לא שמרת טהרה, אכלת בכיפור, חיללת שבתות, 40 שנה חיללת שבת. תפילין לא הנחת, נגעת בנשים, איזה כל העבירות עשית. איזה תשובה, מה אתה חוזר בתשובה? היצרה מנסה להגדיל לאדם את העבירות. אתה רואה? תראה כמה עבירות עשית, ואז לאט לאט מכניס בו את העצבות ואת הייאוש. אין ייאוש בעולם כלל. איך כתוב בליקוטי מוהר"ן? אם אתה מאמין שאפשר לקלקל, תאמין שאפשר לתקן. אדם מאמין שאפשר לקלקל, נכון? אתה מאמין שאתה מקלקל. תאמין כך שאפשר גם לתקן. אבל צריך להאמין בזה. תראו, רבי נחמן ברסלב לא סתם אמר את המילים האלה, תאמין שאפשר לתקן. צריך להאמין בזה. אני אחזור בתשובה, אתה יודע מה, אם ילך, ילך. מה זה אם ילך, ילך? אין דבר כזה, אם. חזרת בתשובה, נגמר, זהו. קדוש ברוך הוא, השתבר שמו לעד, מקבל אותך, אם אינו פשוטה לקבל שווים, ועכשיו גמרנו. אם אינו פשוטה לקבל שווים, קיבל אותך בתשובה, אתה בעל תשובה עכשיו. הכל נקי, הכל חדש. אבל קשה, אבל עשיתי עבירות. אבל אני עדיין עושה, עדיין אני נופל, עדיין יש לי קשיים, עדיין יש לי ניסיונות. נכון, אבל מה אתה מתעסק עכשיו בניסיונות שלך? קדימה, תחבוש את עצמך מהר, ותמשיך לרוץ, תמשיך להילחם. זה תשובה מתוך שמחה. להסתכל תמיד על הטוב. כמו שכתוב ביזמרה, בליקוטי מוהר"ן, כתוב שמה, שאדם צריך להסתכל על דברים טובים, נקודות טובות. ואומר רבי נתן ברסלב בליקוטי הלכות דבר מדהים. הוא אומר, אפילו אם יבוא יום, ופתאום קשה לך, ויש לך ניסיונות, ואתה לא הולך לך וזה, הוא אומר, תזכר באותם ימים, באותם רגעים, שהיה טוב לך, שהקדוש ברוך הוא הזריח לך, שהיה לך שמחה, שהיה לך טוב בעבודת השם, ותתפס ברגעים האלה. זה ברוך השם, אבל היו לי גם זמנים טובים. אז אסור לי להתייאש עכשיו, למה? כי כמו שהיו לי זמנים טובים, ועכשיו יש זמנים לא כל כך טובים, ויותר קשים, כך בזה שהם יחזרו הימים הטובים, יחזרו הזמנים הטובים האלה. ממילא אומר רבי נתן, ככה אדם מקבל כוח בעבודת השם.
לא להתייאש, חס שלום, לא ליפול. הרבה אנשים באים, תשמע, אני לא מאמין שאני יכול לחזור בתשובה, אני כזה גרוע, כזה דברים עשיתי, כל כך הרבה עשיתי. וככה אנשים מדברים היום, אני שומע את זה, אני מדבר עם אנשים. לא מאמינים בתשובה, לא מאמין בכוח התשובה. הרמב״ם פוסק את הגמרא, שאפילו שב באחרונה מקבלים אותו מיד. אפילו רגע האחרון, אדם חזר בתשובה, מקבלים אותו. זה לא תשובה גדולה, זה לא תשובה מועילה, אבל הקדוש ברוך הוא מקבל כל אדם שחזר בתשובה. אדם צריך להיות שמח שיש לו בכלל את האפשרות לחזור בתשובה. איך אמר רבי ישראל סלנטר, פעם היה הולך בדרך וראה אור בבית, אז הוא ראה את הסנדלר מתקן את הנעליים, אז הוא אומר לו, שעה מאוחרת, אומר לו, מאוחר, מה תאר? אמר לו, רבי, כל זמן שהנר דולק, אפשר לתקן. נר השם נשמת אדם, יש עוד זמן. ברוך השם, הנר דולק, אתה חי, אתה בחיים, נר השם נשמת אדם, אפשר עוד לתקן. פעם רבי לוי יצחק מברדיצ'ו, זכותו תגן עלינו אמן, סנגורם של ישראל, עבר פעם, ראה גם איזה אחד, בלילה מאוחר רואה אור מהחדר שלו, מהבית שלו. אז הוא התקרב ככה לחלון, היה שם גם סנדלר. אז הוא מסתכל עליו, אומר לו, יש לך מה לתקן? אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'ו, זה היה בראש חודש אלול. הוא אומר לי את המילים האלה, פרץ רבי לוי יצחק מברדיצ'ו בבכי. אמר, ריבונו של עולם, האדם הפשוט הזה שואל אותי בראש חודש אלול, יש לך מה לתקן? הוא התכוון על הנעליים. אבל אני שומע את הבת קול שאומר לי, יש לך מה לתקן? חודש אלול? יש מה לתקן, כי הנר דולק, אפשר לתקן. סיפרתי לכם פעם את הבדיחה, עם ההוא שהיה מוכר אבטיחים. היה עובר בשכונה, אבטיח אדום על הסכין. יצא לו ההוא מקומה ארבע. הוא אומר לו, הלו, אני אחרי לילה, לך, אתה שם מוכר לי פה, אבטיח עושה לי רעש. אבטיח אדום על הסכין בזיל הזול. אלה עם העגלות, הם זוכרים שהיינו ילדים? יש את זה גם היום. עם אבטיחים, עם העגלות. הוא אומר, תלך מפה, אם לא, אני שובח את כל אבטיחים. ההוא ממשיך עם הרמקול, עם המיקרופון שלו. ירד הוא עם פטיש, שבר לו את כל אבטיחים. שומע אותו צועק. גרעיני אבטיח בזיל הזול, גרעיני אבטיח בזיל הזול. אין אבטיחים, אבל יש גרעינים. אין כל היום תורה, אבל ברוך השם, יש שעה תורה, תשמח ברוך השם. לא כיוונת בכל 18, כיוונת בשתי ברכות. ברוך השם, גם גרעינים זה טוב, יש גרעינים. תברך שמולד, גם גרעינים אצל הקדוש ברוך הוא עולה, גם פירורים הקדוש ברוך הוא מקבל. קצת ועוד, קצת ועוד, קצת ועוד, הקדוש ברוך הוא שמח בזה. והיה, כי תבוא. אומר, ישמח משה, אתה רוצה תשובה לבוא לארץ החיים, לתשובה האמיתית, והיה. הדבר הראשון זה שמחה. הוא אומר, תמיד הפרשה הזאת באמצע אלול. כי זה ימי של תשובה. ללמד אותנו איך עושים תשובה, עושים תשובה מתוך שמחה. ברוך השם, זכינו להיות עבדי השם, זכינו להיות בנים של הקדוש ברוך הוא, זכינו שאנחנו בכלל יכולים לעזור בתשובה. הרי אתם יודעים, אצל הגויים אין מושג של תשובה. אצל היהודים יש מושג של תשובה. למה? כי יש לנו דין בנים. בן, יש לו אפשרות לחזור בתשובה, לבקש סליחה מאבא שבשמיים. לכן, בעזרת השם, גם אנחנו נתחזק בימים האלה. הכל מתוך שמחה. הכל מתוך, בעזרת השם, יתברך, אהבת השם ושמחה. נזכה כולנו בעזרת השם לכתיבה וחתימה טובה, שנה טובה מבורכת, וכן יהי רצון ונאמר אמן. לפיכך ריבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, הגדיל תורה ויאדיר. אמן.